כותב לי עומר מהצפון. אורן שלום, יש לי אתר מקודם בגוגל במילות מפתח תחרותיות. אני מופיע בממומן ובאורגני, אבל מרגיש שזה לא מספיק. אני לא מקבל את כמות הפניות שאני רוצה. מה לדעתך אני צריך לעשות כדי להשיג יותר פניות מאותו תקציב פרסום? אהלן עומר, מה שאתה מתאר זה בעצם דורש תהליך שנקרא אופטימיזציה, מהמילה אופטימלי. בעצם צריך לעבור על חשבון הפרסום שלך בגוגל, שזה כולל את חשבון AdWords וחשבון אנליטיקס, לעבור על ההיסטוריה ולראות מה נעשה בחשבון, כמה קליקים היו, כמה מתוכם השאירו פרטים, כמה המרות היו. אפשר להסתכל ברזולוציות שונות של יום, שבוע, חודש, ולפי זה לראות מה קרה בחשבון. מעבר לזה, כשיהיה לך את הנתונים, תוכל לגזור יעדים, מטרות להמשך, לדעת בכמה אפשר לשפר. יכול להיות שהמחיר לקליק שאתה משלם הוא גבוה מדי. יכול להיות שהדף שאליו אתה מפנה את הגולשים לא ממיר מספיק, לא קורא לפעולה. אפשר גם את זה לשנות. צריך להסתכל על הנתונים כדי להבין איך אפשר לשפר ואיך אפשר לשנות. בדרך כלל כשעושים אופטימיזציה, לא תמיד, אבל בדרך כלל היא מצליחה לשפר עוד יותר את הביצועים שהיו לנו מקודם. אם אתה לא יודע לעשות את זה, איך להסתכל על נתונים ומה הם אומרים, תוכל לכתוב לי באתר, אני אשמח לעזור. אם גם לכם יש שאלה ואתם רוצים להתייעץ בנוגע לגיוס לקוחות דרך האינטרנט, אתם יכולים לפנות אליי בקישור שרץ כרגע באתר, ואני אשמח לענות גם לכם. אז שיהיה בהצלחה. ביי בינתיים.